היי, אני קיי, והסקירה היום היא בשיתוף פעולה עם האתר FXP. היום נעשה סקירה די מעניינת לשתי מכשירים קטנטנים, אחד חכם עם אנדרואיד 4.4 ומעבד MTK 6572 1.3 GHz, והשני הוא טלפון פשוט, טיפש, ולדעתי לא פחות מעניין מהחכם, אז בואו נראה אותם. נתחיל את הסקירה עם המכשיר הקטן הטיפש, שהוא נקרא סויס S1, אני מקווה שאני אומר את השם נכון, כי אף פעם לא שמעתי אותו בקול. אז הטלפון בעצם לא חדש, הוא הגיע אליי מאח שלי אחרי שימוש של כשנה. חיצונית הוא עשוי כולו מפלסטיק, כמו שאתם רואים מקדימה כזה פלסטיק מבריק, חצי שקוף. כל השאר זה גם פלסטיק, כולו פשוט עשוי מפלסטיק. אז כאן זה רמקול לשיחה, וזה גם רמקול חזק, ספיקר. ומצד שמאל, כאן אנחנו רואים חריץ למיקרו USB, אבל לא סתם מיקרו USB, אלא מגיע איתו כבל שהוא קצת יותר ארוך מהרגיל. אתם רואים יש פה את כל הזה, אז צריך לעבור את זה, תסתכלו מה ההבדל. זה הכבל השחור, זה מגיע איתו, אז ככה הוא נראה, הוא הרבה יותר ארוך, כדי שהוא יגיע לשם. כאן זה חריץ לכרטיסים, מיקרוסים, וכאן זה לחצן, הדלקה וכיבוי. ואני לא יודע למה הם הוסיפו אותו, אחרי שנגיד הנה ככה זה כבוי, מזיזים אותו צד ימין, הוא במצב שאפשר להדליק אותו, אבל הוא עדיין לא נדלק. אחרי זה לוחצים על מקש ניתוק שיחה, והנה הוא נדלק. והצלילים של הפתיחה גם שמעתם מהרמקול הזה. בטח שמתם לב שאין פה כניסה לאוזניות, אוקס, אז איך מחברים לפה אוזניות? בעצם עם דבר כזה שאני לא יודע אם זה מגיע איתו, אם אני לא טועה זה גם אמור להגיע איתו, אבל זה מהמכשיר, מהטלפון הקטן החכם, שאני אראה אחרי זה. שהוא גם נכנס, גם כאן זה יותר ארוך, ואפשר לחבר אוזניות, אבל במכשיר הזה כבר הפונקציה הזאת לא עובדת, אני לא יודע אם היא עבדה בכלל, אבל עם הדבר הזה לא הצלחתי לשמוע מוזיקה, לא העביר שום צלילים. המכשיר מאוד קל והוא שוקל כ-40 גרם, הוא מרגיש כאילו זה חתיכת פלסטיק ואין שום דבר בפנים. חוץ מזה הוא נראה עמיד כזה, נכון? אז מפני מים ואבק אני יכול להגיד לכם בוודאות שהוא לא עמיד, כי אנחנו יכולים לראות את כל החריצים פתוחים, ייכנס לפה אבק או מים, הלך הכל. אבל האם הוא עמיד בפני נפילות? כן, בפני נפילות הוא כן עמיד. דבר ראשון, גם בגלל שהוא ממש קל, בגלל שזה פלסטיק, אין פה משהו שיכול להישבר, אלא הוא ישרט. כמובן מנפילות אני מדבר של גובה מטר, מגובה של הכיס, של היד, משהו כזה. לא יקרה לו שום דבר, פשוט תקבל שריטות מהנפילה ולא יותר מזה. וגם כאן למטה אתם יכולים לראות, זה בשביל לשים רצועה, לשים אותו על היד או על הצוואר, איך שבא לכם. עכשיו בואו נראה מבפנים ונקריב את זה למסך, ככה שתראו הכל. נעבור קודם על כל התפריטים, כל מה שיש בו, ואז כבר ניכנס לאחד אחד לחשובים. אז נגן מוזיקה יש, SMS'ים, ספר טלפונים, היסטוריית שיחות, הגדרות, רדיו. הרדיו עובד רק עם האוזניות, שמחברים את האוזניות, אבל כמו שאמרתי לכם, האוזניות כבר פה לא עובדות, אז גם זה לא עובד אצלי כרגע. פייל מנג'ר, שכאן אפשר לראות ולארגן את כל הקבצים ששמתם במכשיר. אורגנייזר, שיש שם כמו מחשבון, פאן, משחקים, בלוטוס, סרוויסס זה של הסים, ביטי דיילר, זה גם של הבלוטוס, וזהו. נשמע קצת מוזיקה. כאן זה להגביר ולהנמיך את הווליום. זה יוצא מכאן הצלילים. אתם בטח יכולים לשמוע, זה נשמע על הפנים. בואו ננמיך, גם בווליום נמוך, זה לא נשמע הכי טוב. אז זה שמעתי איתו מוזיקה, רציתי לבדוק כמה זמן הוא יעבוד עם המוזיקה ומחובר דרך הבלוטוס לאוזניות.
אז הוא החזיק לי 4.5 שעות, וגם לשיחה הוא אמור להספיק בערך ל4.5 שעות של שיחה. זה הגדרות של הטלפון, שפה. אז שפה, אין פה עברית, ותראו איזה שפות כן יש פה. אנגלית, צרפתית, אספניול, ספרדית, פורטוגזית, איטלקית, דאץ', טוב, זה כבר תראו בעצמכם, ערבית, וזהו. אין יותר שפות. הנה בואו נראה פייל מנג'ר. כאן אנחנו יכולים לראות 2 יש לו פון ומיקרו SD. מיקרו SD זה בעצם אם אתם מחברים למחשב, אין פה באמת מיקרו SD, זה הזיכרון של המכשיר, אבל במיקרו SD הנה יש פה My Music, אני עשיתי את התיקייה וכאן יש את כל השירים ששמתי. באורגנייזר יש לכם לוח שנה, שעון מעורר, מחשבון, וזהו. בואו נראה משחקים קצת. פורמולה 1, סטארט גיים. הופה. איזה משחק. וואי וואי. בלוטוס. בלוטוס הכי רגיל שיש. פאוור. לוחצים. סוויצ'ינג. און. עובד. עכשיו אפשר להתחבר עם אוזניות. אם אני לא טועה זה כאן. כאן אנחנו בוחרים אם רוצים להתחבר לאוזניות, למשל בלודיו, זה מה שהייתי מחובר. ודבר אחרון שאני רוצה להגיד על המכשיר הזה, שבשיחה פה שומעים ממש טוב וחזק, כי הרמקול באמת פה חזק, ולשיחה הוא מצוין, לא כמו רמקול לשמוע מוזיקה. וגם בצד השני, אם מדברים מהטלפון הזה, בצד השני גם שומעים טוב מאוד, ולא נתקלתי בבעיות עם זה, אז עם זה סיימנו. ועכשיו בואו נראה את הקטן החכם. אז אין לו ממש חברה בכלל, והוא נקרא סמארט-וואץ', סמארטפון, דגם EC720. ולינק לקנייה שלו אני אשים למטה, כי מצאתי אותו, ראיתי אותו רק במקום אחד, איפה שהזמנתי אותו מגירבסט. טוב, אז נוריד את זה. הנה, תראו בדיוק עם מה הוא מגיע. הוא מגיע בקופסה כזאתי. כמו שאתם רואים, אנדרואיד 4.4, סמארט-וואץ'. בפנים שם מתחת מגיעים כל הדברים האלה. אחד זה כזה דבר כדי שזה יהיה פשוט כמו טלפון, ואפשר לקשור כזה דבר עם אנדרואיד, זה גם קיבלתי איתו, כדי לשים על הצוואר. דבר השני, מגיע איתו גם הדבר הזה לאוזניות, כי גם פה אין חריץ אוקס לאוזניות, אז יש כאן כזה מיקרו USB שהוא עובר לאוקס 3.5 מילימטר, ואפשר להכניס אוזניות. וגם מגיעות אוזניות כאלה, כן, לא הכי איכותיות, הוא עלה לי $90 בגירבסט. וגם אפשר כמובן לענוד אותו כמו שעון, אבל הוא די שמנמן ולא נראה הכי טוב על היד. אני אראה לכם את זה בהמשך. כמו שאתם רואים, ללא שום רצועה זה נראה על הפנים, זה ממש הכל חשוף כאן. והוא הגיע אליי גם שבור, הנה אתם רואים כאן חתיכה חסרה של פלסטיק, הנה כאן זה הולך יפה, כאן זה שבור, אבל את האמת לא ממש שמים לזה לב. וכאן, רגע בואו נראה, ככה מחזיקים אותו, כאן גם אפשר לראות את המצלמה. אז מצד ימין יש כניסה למיקרו USB, מצד שמאל זה מקש חזור, זה מקש הבית, ובאמצע זה רמקול. מאחורה זה הסוללה, היא נשלפת, בואו נשלוף אותה. כאן שמים את הכרטיס סים, זה מיקרו סים, בדיוק כמו בשני, וזה טלפון דור 3, כמו שאתם רואים, אנדרואיד 4.4, מעבד MTK 6572. ככה הוא נראה על היד, ובעצם הוא נראה על הפנים על היד, הוא מאוד גדול, מאוד שמן, אין לו צורה הכי יפה, ופשוט לא נראה כל כך טוב, זה לא אביזר נוי. אני קניתי אותו יותר בגלל שיש לו
אנדרואיד קיטקאט, הוא ממש כמו מכשיר טלפון חכם, וגם בגלל שיש לו יחסית סוללה חזקה בשביל השעונים החכמים, יש לו 600 מילי אמפר. לחיצה ארוכה על מקש הבית, זה הלמעלה כאן, מדליק את המכשיר. אם לוחצים פעם אחת על מקש הבית, הוא מגיע למסך הנעילה, שזה בעצם שעון, ואם נחליק לכל כיוון, זה יגיע למקום אחר, ויש את זה כאן באלון שמגיע יחד עם השעון. אז בואו נחליק מימין לצד שמאל, הוא יגיע לדף הראשי של השעון. כאן זה מותאם לשעון, זה לא כמו באנדרואיד רגיל, וזה רק זה בעצם. ככה יותר נוח באמת להשתמש עם זה. כל אפליקציות אתם יכולים לסדר את זה, לשים. המסך של המכשיר הזה הוא TFT 1.54 אינץ', והוא נראה די טוב את האמת למסך TFT. רזולוציה 240 על 240 פיקסלים, זה לא יותר מדי, וזה יחסית קצת לכל השעונים החכמים שיש בשוק. אז כמו שראיתם מקודם, הוצאתי, הנה, בדיוק כמו בטלפון חכם של אנדרואיד, אם מושכים מלמעלה יש את ה-Notification bar, אפשר להוציא אותו, לא לסגור, וכאן הנה יש את כל ההגדרות, את הווי-פיי, בלוטוס, בדיוק כמו בטלפון. אז מהמסך הראשי, אם נחליק מימין לשמאל, אנחנו עוברים לכל האפליקציות, הכל כאן, וכמו שכבר שמתם לב, הכל בעברית, הכל, כמעט הכל. אני אראה לכם עכשיו מה לא בעברית, אבל בכללי הרוב כן הכל מתורגם. אלה הדברים שמגיעים מאנדרואיד רגיל, הנה כאן זה כן, אבל מה שכבר מהחברה, כמו הדף הראשי הזה, אם עושים כאן, יש פה שתי מקשים, הם לא זוהרים, לא רואים אותם, הם לא מסומנים בשום מצב, הם פשוט, יש אותם כאן, כאן זה חזור, כאן זה תפריט, וכן, זה גם חזור דרך אגב, ובלחיצה ארוכה הוא אמור להוציא את הווליום, אבל הנה האסון הראשון של המכשיר הזה, בעצם אי אפשר לשנות את הווליום בכלל. איכשהו פעם אחת זה יצא לי ונתן לי לשנות את הווליום, אבל כרגע לא נותן לי, ובעצם זה רק יצא לי פעם אחת. כרגע הווליום כאילו על מקסימום, ומקום היחיד שאפשר לשנות כמובן בלי מקשים גם זה הפרופיילס כאן. אם נגיד אפשר לשים על שקט או על כללי, כללי זה יהיה פשוט ווליום עד הסוף. כן, זה, רוצים לדעת מה עשיתי, חלונות האחרונים, זה החלקה מלמטה ללמעלה, שבעצם גם לא נוח, כי כשאתם עושים את ההחלקה הזאת, אז אתם בדוק פוגעים באחד המקשים, או החזור, או התפריט שהם נמצאים כאן, ולא ברור בדיוק איפה. הנה, תשמעו. אז אם אני מושך מלמטה ללמעלה, רגע, זה, כן. אז הנה זה מוציא את החלונות האחרונים, גם בדיוק כמו בטלפון, נראה אותו הדבר. חזור למצלמה, דרך אגב גם כאן אפשר לשים ווידג'יטים, אז איך עושים את זה? אם לוחצים על התפריט, אלא כאן על השמאלי, add, הנה shortcuts, widgets, apps, נגיד widget, הנה הוא נותן ווידג'יטים, בוחרים איזה ערוצים, נגיד Waze, שם, לא ממש ווידג'יט, פשוט אפליקציה. אם אני רוצה נגיד להזיז את זה, לוחץ לחיצה ארוכה, רגע, אופאץ', מה זה? ככה, כי בעצם זה קצת נתקע כזה, בגלל שעם האצבע לחצתי גם על זה וגם על המקש התפריט. רואים, גם כאן נראה הכל ממש חמוד, הם כאלה מרחפים, נראה לדעתי באמת חמוד. לוחצים על חזור, מעמיד אותם,
תראו אפילו פייסבוק. בואו נראה פייסבוק בקטנטן, קטנטן. הנה, אז אתם רואים ממש אפשר לשים פייסבוק, הכל עובד רגיל. יותר מזה, אפילו אפשר להיכנס פה ולגלוש באינטרנט. בואו ניכנס, נראה, אולי יש לי איזה דף שם כבר. כן, הנה. זה ממש המשך. ממש בקטן, וזה חמוד רצח. אבל באמת שזה מאוד גימיקי ומאוד חמוד ולא יותר מזה. כן, גם הנה, גם סרטים אונליין, שמתי פה סרט, בואו ננסה עכשיו. ממש עובד, רואים הכל בקטן, למרות שהרזולוציה גם ממש קטנה, אבל הנה בואו תראו. תגידו שזה לא מגניב רצח, תסתכלו איזה קטן זה. בואו ניכנס לוואטסאפ קטן. הנה זה הוואטסאפ. ככה, בואו נלחץ. הנה, אפשר ללחוץ. הנה, ותראו איך המקלדת כאן. דבר ראשון, אפשר לעשות מקלדת רגילה לגמרי. ואת זאתי יש כנוספת בשביל שזה יהיה יותר קל. אז נגיד איך זה עובד. לוחצים, ואז אני מזיז פשוט בלי להוציא את האצבע. כל הזמן נוגע במסך. אני רק מזיז את האצבע על המסך. אז נגיד, וזה עובד דווקא לא רע. בוא נראה, רק לחצתי על הלא נכון. טוב, כמו שאתם רואים, גם מאוד קשה באמת כל פעם לפגוע פה. כי זה מסך מאוד קטן. אבל הנה, ככה, לכתוב לא כל כך בעיה. למחוק יותר בעיה כאן. אבל בכללי, לדעתי, לא נוח פשוט. ולא יודע כמה זה שימושי. Hello. לשלוח. נראה גם את ה-Waze. בשבילו נדליק את ה-GPS. איפה ה-GPS? מקום, מיקום. לא, הדלקתי את הבלוטוס. הדלקנו מיקום. בואו ניכנס ל-Waze. וכן, ה-Waze גם עובד מצוין. הנה בבקשה. בואו נשים איזה משחק חזק. הנה יש פה Fast and Furious. מהיר ועצבני. רק שיכנס לי אליו. הנה. תהיו בטוחים שלא נוח לשחק עם השעון. תראו, אבל הכל עובד מאוד טוב. למרות הרזולוציה הנמוכה, זה גם נראה מאוד נחמד. עכשיו בואו נעשה מרוץ. האסון השני, נגיד אני רוצה עכשיו לצאת מהמשחק דרך המקש הבית, ואין אפשרות כזאת, כי כשאני לוחץ על מקש הבית הוא פשוט מכבה את המסך, וזהו. אז בשביל לצאת צריכים אחורה, חזור, ורק לצאת דרך המשחק עצמו. בואו ניכנס לחנות האפליקציות, חנות פליי, ומה שאתם חייבים לדעת זה... הרבה אפליקציות כן עובדות, כמו שראיתם, וואטסאפ, ווייז, אבל בקטע של משחקים, המון משחקים, אפילו הייתי אומר הרוב, הם לא עובדים, כי הם לא מותאמים לשעון. גם הרזולוציה היא של ריבוע. דבר שני, הרזולוציה נמוכה היא 240 על 240 פיקסלים. ועוד דבר שיש פה רק 500 מגה בייט רם,
ו4 ג'יגה רום. ובכל מקרה השעון הזה ברור שזה לא מיועד למשחקים, זה ממש לא נוח, לא תקבלו שום כיף בלשחק פה במשחקים, זה פשוט נראה מגניב ולא יותר מזה. עכשיו בואו ניכנס למצלמה ותראו, המצלמה פה למטה, ותראו איך אני צריך לצלם כאילו כדי לקבל תמונה. הנה היד, והנה הזווית היא כזאת. זאת לא זווית נוחה לצילום אם אתם באים לצלם את הפנים. אז נראה לכם מה אני צילמתי. בואו נפקסס רק. הופה. יש פוקוס, ניכנס לגלריה. והנה כאן יש תמונות שעשיתי, תראו איך זה נראה בדיוק. זה באמת לא רע, זה מצלמה של איזה מגה פיקסל. עכשיו ניכנס ליוטיוב קטן. ובואו נשמע לכם את הרמקול, כי פה השיחה היא גם על רמקול חזק, על ספיקר. או שאתם יכולים לחבר כמובן אוזניות אלחוטיות, ואז לדבר דרך האוזניות. בואו נחפש פה משהו. שיר אהוב עליי בסקירות האחרונות. נשים אותו. ועוד פעם פה הבעיה של הווליום עוד פעם. נלחץ ארוך. אבל הוא לא נותן לי את הווליום, אי אפשר להגביר, לא להנמיך. טוב, הרמקול גם פה לא איכותי במיוחד. שומעים מה אומרים, בוא נגיד ככה, אפשר לשמוע מה אומרים בשיחה, גם לא שומעים הכי טוב, אבל בכל מקרה הרמקול פה קצת יותר טוב מהמכשיר השני. איך קראו לו? סויס. טוב, פה הרמקול נשמע קצת יותר טוב מסויס. ותסתכלו כאן, אפשר גם לצאת ככה, ועדיין זה משאיר בקטן. הקליטה של המכשיר, הקליטה היא מצוינת, דור שלישי, שומעים בשתי כיוונים טוב מאוד. חוץ מזה שאם שומעים מהשעון דרך הרמקול שלו ולא דרך אוזניות בלוטוס, אז הרמקול עצמו קצת חורק והכל, אבל עדיין שומעים ברור וטוב מה מדברים. השימוש היחיד שאני מצאתי לדבר הזה, זה בעצם רק בשביל ספורט, כדי לשים על היד, לחבר אוזניות אלחוטיות, לשים מוזיקה ולהתאמן. חוץ מזה לא יודע למה זה יכול להיות עוד טוב, אבל כמו שאתם רואים יודע לעשות הרבה דברים. והדבר האחרון, הסוללה, כמה החזיקה לי. אז בואו אני אראה לכם קודם כל על איזה בהירות עשיתי. בהירות שעשיתי היא באמצע, לא, ככה, על בהירות כזאת, בהירות מכובדת ורואים הכל טוב אפילו בחוץ, אולי בחוץ קצת פחות, אבל בתוך בית נגיד ככה רואים מצוין ולא צריך יותר מזה. אז הוא החזיק לי זמן מסך של 2 ובעצם לא היה כמעט זמן המתנה או משהו כזה, כי 2 זה היה רצוף. חצי שעה שיחקתי בכל מיני משחקים, וחוץ מהשעה וחצי בדקתי את כל הדברים, הורדתי את כל האפליקציות והכל, ועד לאפס זה הספיק 2 מסך. אבל יש פה איזה עוד אסון קטן שהם עשו, סתם לא יודע איך הם עשו את זה, אבל לפעמים אחוזי סוללה שהוא מראה כאן למעלה בנוטיפיקיישן בר, נגיד עכשיו 58, עכשיו כנראה נראה לי הכל בסדר, אבל לפעמים הוא נתקע, הוא יכול להתקע אפילו על 80%, והוא מראה כל הזמן 80, 80, 80, 80, עד שהוא פשוט לא עובד לכם, ואני פעם ראשונה פשוט לא הבנתי, כאילו חשבתי הלך לי השעון, אבל לא, הוא פשוט משום מה הראה 80%, גם שהוא הגיע לאפס, ואז פשוט היה צריך להטעין. זה לא קרה לי פעם אחת, זה קרה לי ממש איזה 4 פעמים, אז זה משהו כזה קבוע, ולא ממש נחמד. אבל חוץ מזה, 2 מסך על בהירות בינונית, זה יפה מאוד.
וזה באמת זמן שזה יכול להספיק לעשות דברים עם השעון הזה, אם מישהו באמת החליט, לא יודע, אולי כדי לקבל מיילים, כי אפשר פה, יש פה ג'ימייל נגיד, ואתם מכניסים פשוט את חשבון הגוגל שלכם, והכל מסתנכרן יחד עם הטלפון, אפשר להגיד, פשוט מעדכן לכם הכל בשעון, נגיד אחרי שעשיתם בטלפון, ושאתם רוצים להעיף מבט קצר או משהו, להיכנס. בקיצור, גם לדברים כאלה, אם באמת מישהו יחשוב על זה, הסוללה טובה בשביל זה, והיא באמת יכולה להספיק לשימושים כאלה. בעצם זהו. תודה רבה לכם, תודה שצפיתם, שימו לייק אם מי שאהב, תודה לכם, להתראות.